היום הזה חזרנו ואנחנו אומרים לילה טוב לדוקטור טל פאבל. טל, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב, אמיר. למה נחסמה אפליקציית טלגרם? ובכן, לפני זמן לא רב, דווח על כך, לפני מספר ימים דווח על כך שבאמת הייתה חסימה של אפליקציית טלגרם, אותה אפליקציה שאנחנו מכירים, גם בארץ וגם ברחבי העולם, מהטענה היא שהפרה זכויות יוצרים. הייתה כאן איזושהי שרשרת של, בוא לא נקרא לזה מחדל או חוסר הבנה, אבל אירוע שהתחיל עם בקשה לגיטימית לחסימת ערוץ אחד בטלגרם בטענה שהוא מפר זכויות יוצרים, כן. עד לכדי מצב שבסופו של התהליך הזה, אחת מהספקיות של האינטרנט, של הסלולר פה בישראל, חסמה למשך מספר שעות על ידי צו בית משפט שהתקבל, חסמה את כל הפלטפורמה עצמה, את טלגרם, ושווה בנפק, נפשך את הדבר הזה שאדם רוצה, או גוף מסוים, רוצה לצנזר עמוד מספר, ונוצר מצב שבמקום לצנזר עמוד מתוך הספר, כל הספר עצמו מצונזר. אוקיי, אז שזה מביא אותנו אותה לסוגיית הצנזורה והגבלת התכנים ברשת, ואולי מעל לכל זה, ביכולת או בחוסר היכולת של מערכת המשפט, להתמודד בכלים הקיימים עם המציאות הזאת. ללא ספק, כלומר, אחד הדברים שעולים כאן זה עד כמה באמת המערכת בכללותה, וכשמדובר על מערכת זה א', אותו גוף זירה שבאמת ביקש את ההסרה או ביקש את החסימה של אותו גוף ספציפי בגלל טענה לפגיעות זכויות יוצרים, ב', ספקיות האינטרנט והסלולר, וג', אותה מערכת משפט כמו שציינת, עד כמה באמת אלו מודעים א', לכלים, ב', להשלכות של הדברים הללו. אחת הטענות שבאמת עלו, שאולי יש צורך שיהיה בית משפט לענייני טכנולוגיה, ששם ישבו שופטים שאולי מבינים קצת, אתה יודע, לא נאמר יותר, אבל בקיאים בתחום הטכנולוגי, ויכולים גם לפסוק דברים כאשר הם מבינים את ההשלכות של זה. כי שוב, מה שנוצר כאן, שרצו לחסום ערוץ אחד מתוך האפליקציה הזאת, כן. בסופו של דבר חסמו את כל הפלטפורמה עצמה. מה שנוצר זה שאם לי יש ערוץ לגיטימי לחלוטין, והוא נחסם למשך כמה שעות, א', הוא לא היה זמין לצרכנים שלי, ב', זה תייג אותי לצורך העניין בתור מישהו שהערוץ שלו נחסם, כמו יתר הערוצים, בטענה שהוא מפר זכויות יוצרים. כלומר, יש כאן איזושהי עילה לתביעה, ונטען שגם מה שנעשה. כן, וזה עוד לפני שכמובן דיברנו על הכלים שמפתחות אותן פלטפורמות כדי להתמודד עם כל סוגיית זכויות היוצרים. אפרופו פייסבוק שמזהה באופן אוטומטי יצירות כאלה שמוגנות ולא מאפשרת למעשה להעלות את אותם קטעים. דוקטור טל פאבל, תודה רבה לך. לילה טוב. לילה טוב.